טוב, אז לי אין טעם בפה והבאתי פלפל חריף. לדעתי חזר לי התלמיד שלי כוס מים. בואו נקרא אותו. 3, 4. בואי נפחד. קצת. לא, הוא לא חריף כל כך. לא. הוא לא חריף. אין טעם. הוא לא חריף. אין טעם. בואי נגיד לך. אז אני הבאתי פלפל אחר, שנראה יותר רע. את מעבירה טעמים. כן, רגע, מוכנים? 3, 4 ו... רגיל. אז את מרגישה טוב ואני מרגישה טוב. טוב, אז אני הבאתי שפקה, בתקווה שזה כאילו יהיה לי זה. יאללה, בואו ניתם אותו, אנחנו מפחדת. יאללה, לא נורא. יש פה גם כתום, נראה לי. אני אקח אותו. 3, 4 ו... חריף. רגע. יואו, תקשיבו. וואי, יולי, מה עשית לי? חריף.